את המיוט. שלום לכולם, בוקר טוב, סקסס על הבוקר. בוקר אור. אתם... מה העניינים? בסדר גמור, אני התגעגעתי אליך. לגמרי. פעם אחרונה לא היית פה. נכון. אנשים התחילו לשאול איפה אתה, אתה יודע, הם רגילים... זהו, קיבלתי מלא הודעות, אבל זהו, עכשיו אני פה. עכשיו אתה פה. כן. אז בוקר טוב, איפה היית דרך אגב? הייתי עם קלקול קיבה אחרי שלקוח הזמין אותי לחומוס מאוד מאוד מיוחד. כן. בכרם התימנים. בכרם התימנים, אף פעם כן. הייתי שם. ותימנים לא ראיתי, הביאו לי צלחת חומוס ענקית כזאת, אבל שאתה אוכל באמצע רחוב, בחום, היה חום אימים, ואכלתי ואמרתי משהו פה לא תקין. הגעתי הביתה ועדיף שאני לא אתן תיאורים ויזואליים למה שקרה. הבנתי. טוב, אז שנייה, אנחנו צריכים להציג את עצמנו. אריה טוקר, אלעד אדר, הסנדקים שלכם בכל מה שקשור בשיווק, מכירות, שירות לקוחות. סנדק. שירות לקוחות, פיננסים וכו' וכו', והיום אנחנו רוצים לדבר קצת על מכירות. מכירות? מכירות. לא, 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 עזוב, מכירות זה לא... אני, כסף זה דבר מלוכלך, אני לא אוהב כסף, אני לא מתעסק עם מכירות, מי שרוצה אותי אני פה, מפה לאוזן. תקשיב. אם אנחנו לא נדבר על מחירות, לא תהיה עוגה, נכון. לא יהיה דף ולא יהיה דיו. למה צריך יאללה. דף ודיו? בשביל לחתום. בשביל לחתום. נו. אז בשביל זה הגענו. אבל תראה, רוב האנשים מדברים, כשמדברים על מחירות, אז הם מדברים על התנגדויות, הם מדברים על איך להתמודד עם לקוחות, ואיך להציג להם את המוצר, ואיך ואיך ואיך. והרבה מאוד אנשים מפספסים בעצם את הבסיס. הבסיס עצמו, הבסיס של... א', איך אני צריך בכלל לגשת למחירה? אתה יודע למה, כי הבסיס זה מיותר, את זה הם כבר יודעים, תן להם את הדברים המתקדמים. הבנתי. אבל מה, איפה רוב המחירות מתפספסות, מה שנקרא? תראה, ברוב המקרים, שכשאני הלכתי ובדקתי את כל הנושא של מחירות, ולא משנה לכמה האזנות מחירה הקשבתי, כן. זה טוב שזה מצפצף ככה, או שזה... נראה לי שזה waiting for... אתנדיסטים, עכשיו רק אתך. כן, אני איתך. בוקר טוב. בוקר טוב. זה רק עכשיו התחלנו? עכשיו התחלנו. טוב, הסקסס על הבוקר. בוקר אור. בוקר. רגע, איפה ההקלטה? צריך גם לחוץ הקלטה. איי, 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 איי. יאללה. עוד דקה. כולם איתנו? איתנו, איתנו. עכשיו אפשר להגיד בוקר טוב. בוקר טוב, סקסס על הבוקר. בוקר אור, מה העניינים? בסדר גמור. התגעגעתי אליך, לא היית פעם אחרונה בשידור. נכון. מה? הייתי בקריבי. היית לא, בקריבי. הייתי כמעט, בכרם התימנים. בכרם התימנים. כן. ומה היה? נתנו לי לאכול חומוס מקולקל, משהו פצצה. והייתי מושבת יומיים עם וירוס. לצערי הרב זה עכשיו עובר במשפחה מאחד לשני, כל ערב יש לי אחר מקי. אז חברים, לא לאכול חומוס בטוח שאוהב כרם התימנים. אל תעשה שם תעמולה שחורה, יבואו לך כל התימנים, יתבעו אותך. בטוח לא לעשות את זה. היי רוני, בוקר טוב. בוקר טוב לכולם, קודם כל, אריה טוקר, אלעד אדר, הסנדקים שלכם, וכל מה שקשור לשיווק, מכירות, שירות לקוחות, פיננסים, המנהיגות שלנו כמנכ"לים. סנדקים בעסקים. סנדקים בעסקים. היום חותכים עניינים. נכון? היום אני רוצה לדבר עם כולם ושנפתח את העניין של מחירות, אבל לא כמו שכולם פותחים אותו. זאת אומרת, אנחנו לא רוצים לדבר פה כרגע על התנגדויות, ולא לדבר על איך אנחנו בעצם מציגים את המוצר ללקוח, או מה אומרים, או איך משפיעים עליו, וטכניקה כזאת או אחרת. אני דווקא רוצה לדבר על הבסיס, כי שם רוב המחירות נאבדות. נכון או לא? תראה, האמת שברוב ההקלטות ורוב הבחינות שעשיתי להקלטות של מחירות, המחירה נופלת בחמש, עשר דקות הראשונות. בכלל נופלת, למה נופלת? נופלת כי אני יכול להגיד לך שרוב אנשי המחירות לא יודעים לעשות את הפתיחה נכונה, לא יודעים לקלוט את הלקוח כמו שצריך, לבנות איתו את הקשר האישי, ואז הם לא מבינים למה הוא מתנגד, למה הוא לא רוצה לשלם, למה הוא אומר להם שזה יקר, והם מנסים לטפל בזה, הם חושבים שזה הבעיה. זה אומר שאם לא תהיה פתיחה טובה, אז לא תהיה עוגה, לגמרי. לא יהיה דף ולא יהיה דיו. לגמרי. אבל מה זה אומר פתיחה טובה? תן לך דוגמה, אתמול נסעתי ללקוח לפגישה, כן. ותקשיב, אני לבוש ככה, חום אימים, בחוץ, הגעתי למוסך,
ובמשך, בוא נגיד, לפגישה הייתה לי משהו כמו שעה וחצי, אני חושב שכמעט חצי שעה ראשונה עוד לא נכנסנו אפילו למשרד. אתה במוסך בחוץ. תשמע, בן אדם הוא בונה מכוניות, וזה האהבה שלו. והוא נהג רלי בעצמו. ובמשך חצי שעה הסתובבנו במוסך, והוא סיפר לי על כל חלק וחלק מאיפה הוא הביא, וכמה זה עלה, ומה הוא עשה, ומה הוא בונה כרגע, ולמה פה זה בחוץ. באלה שחייבים לדבר איתך וספר לך על כל העולם. תשמע, זה האהבה שלו. והאמת, במקרה זה גם האהבה שלי, אבל זה לא משנה. יכול להיות שהוא היה מראה לי עכשיו פסלי גינה שעשויים מגמדים. ואם אני חושב שזה מה שחשוב עכשיו, אז אני אתעניין בזה. והאמת, שמה שמצליח זה כשאתה מתעניין באמת. כי אני באמת אוהב אנשים. ואני לא מתעניין בצורה עצמו, אומר, אוי, מה שלומך אריה, מה העניינים? איזה יופי של עניבה, וואו, חבל הזמן, כאילו וספה, הייתה לי שהייתי ילד. מזויף כן. כזה. אני הכי אוהב את האנשי מחירות שמכנסים לתוך משרד, ואז הם מתחילים מה שנקרא לסרוק את החדר. לחפש. איזה יופי, סבתא שלך נראית ממש טוב. זה לא וואו, סבתא. איזה אופנוע. כן, זה לא סבתא מדהים. שלי, זה אשתי. כן, אתה רואה מתבלבלים, או הילדים, ופתאום זה הנכדים, או כל דבר כזה אחר, וזה באמת מאוד מאוד מזויף כזה, זה לא אמיתי. נכון. עכשיו, אתה יודע, אנחנו נכנסים פנימה לתוך מחירות, ודבר שהוא מאוד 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 חשוב, ואני חושב שהרבה מאוד אנשים מפספסים אותו, זה שהם מלכתחילה, כשהם ניגשים לשיחת מחירה או לפגישת מחירה, הם לא בטוחים או לא יודעים מה הולך להיות בפגישה או איך זה הולך להיות ואומרים טוב בוא נראה וניסע ללקוח נראה אם הוא רציני או לא רציני או נכנס לקוח לצורך העניין לתוך חנות ולא הכי מתייחסים עליו אולי הוא נראה כאילו משהו שהוא לא בסדר או חדש או אולי אין לו כסף או כן יש לו כסף או זה יש לו רק שני עובדים אז עזוב מה ניסע אליו עד אשדוד מיותר אתה יודע כל מיני דברים כאלה ונראה לי שהבסיס בכלל להכל זה הידע או השכנוע העצמי הזה שאני יכול למכור לכל אחד או שכל אחד יכול להיות לקוח שלי. תראה, אני יכול להגיד לך ללא ספק, קודם כל זה מתחיל מזה שאיש מחירות צריך להאמין בעצמו ובמוצר שהוא מוכר. זה נשמע מאוד טריוויאלי, אבל אתה יודע, אחד הדברים שאני שואל בן אדם זה אומר, אתה היית קונה פה? אתה קונה פה, את עובדת פה בחנות בתור מוכרת בגדים, את קונה פה את הבגדים שלך? זאת אומרת, לא, מה פתאום, רק בחגים שיש 50% הנחה, אם לא, זה יקר. אז איך אתה יכול למכור? בדיוק, אז אם את חושבת שזה יקר, אז איך תקני? או מישהו שאני שואל אותו לצורך העניין על אוכל, אם הוא קונה פה את האוכל, אם זה מסעדה, אם בן אדם לא מאמין באמת ולא צורך את זה, אומר, תגיד, המשפחה שלך, אתה מביא אותם לפה? אתה יודע מה, היה לי פעם אחת. מה? ישבנו במסעדה, קוראים לה שרפ אנד שיין. לא רחוק, בגלל אלון. בגלל אלון. וזה מסעדת בשרים. עכשיו אשתי הגיעה והיא לא יודעת בדיוק איזה בשר להזמין וכאלה, אז היא שאלה על הפילה בקר והיא שאלה אם זה טעים, אם זה בסדר וכו וכו, אז מה המלצרית אמרה לה? אני צמחונית. אני צמחונית. מי מעסיק במסעדת בשרים? אתה יכול למכור בשרים אם אתה צמחוני? זה סיכוי שבעולם. עזוי. עזוי לחלוטין. אז אנשים פשוט לא מבינים את זה. וזה כמו, אתה יודע, כמו לקנות מקוסמטיקאית לא מטופחת או ממדריך הרזיה שמן. קודם כל אתה צריך באמת לראות שאתה מאמין במוצר, שאתה צורך אותו, שאתה משתמש. שאתה 100% סגור על המוצר שלך, שאם אתה היית, מה שנקרא, מהצד השני, אם היית ממליץ לאח שלך. כן, אם היית ממליץ לאח שלך לקנות שם. ואתה יודע מה, אחד התרגילים... אבל אם אתה שונא את אח שלך, למה? זה... נכון. אתה יודע, לא בצפרי. אבל גיסתי לעומת זאת. עכשיו... אם אנחנו ניקח, אתה יודע מה, כמבחן, אתה יודע שאחד הפעולות הראשונות שנותן איש מחירות, אומר, תקשר לכל החברים שלך, לכל אנשים שאתה מכיר, תקבע איתם פגישות בשביל להציע להם את השירות. עכשיו, אם... ואם אנחנו שיווק רשתי? לא. אז מה זה קשור? סתם, טוב. לא נראה לי. אבל אני יכול להגיד לך שזה תרגיל מעולה, כי זה מראה על הנכונות והאהבה שלו למקום. כי אם הוא לא מצליח לשכנע את החברים שלו לבוא לפגישה, אם הוא לא מצליח לשכנע את החברים שלו לקנות, הסימן שהאמון שלו במוצר הוא כל כך נמוך שאיך הוא ישכנע בן אדם זר לקנות ממנו. לגמרי. אחד הדברים, דרך אגב, אמרת על שיחות, שיחות זה בכלל מעולה, אבל אם נגיד יש לי 500 או 1,000 איש ברשימת אנשי הקשר שלי, אני יכול פשוט לשלוח להם אס-אמס של היי, שם, כל אחד יקבל את השם שלו, התחלתי לעבוד בסקסס, אנחנו מייעצים לחברות, ואם אתה מכיר מישהו שצריך עזרה, לגמרי. תבוא עבודה מזה.
או התחלתי לעבוד אצל חיה רמתי, אנחנו עכשיו נותנים שירותים של השמה לבתי אבות, אם יש לך מישהו מבוגר באזור שלך שצריך עזרה והכוונה, אני אשמח מאוד לסייע לך, מכיר מישהו כזה? סימן שאלה. או יש לנו גם את גרי גלינר, בוקר טוב לכולם, בוקר אתה יודע, טוב. הוא בחור מצחיק, דרך אגב, א' הוא משקיע חבל על הזמן, א' הוא גם התחיל קורס אצלנו בקולג' אבל הוא גם מגיע לכל ההכשרות שלנו ולסקסס על הבוקר ולהרצאות ולכל דבר כזה או אחר ויצא קטע מצחיק שהוא ראה את התוכנית שלי שבוע שעבר בבוקר בערב הוא בא גם להרצאה לשמוע אבל מה הוא אומר? תגידי, ראית אותי במהלך השידור? עכשיו הוא הראה לי את הילדים שלו ועשה לנו שלום כזה וזה הוא חושב שאני רואה אותו אז יצא קטע קצת, אתה יודע, לא נעים אבל... טוב, אבל האמת שיש אפשרות לפתוח פה מצלמות אבל אם נתחיל לעשות את זה עם כל אחד, לא ייגמר למרות שתלבשי משהו, זה לא מכובד ככה לבוא לשידור. ממש לא מכובד. לא. עכשיו, באמת אני יכול להגיד לך, א', המקצוענים באמת משקיעים, ואתה יודע מה, המקצוענים, זה אני חושב המסר של היום, וכל אנשים יסכימו עם האמירה הזאת, המקצוענים משקיעים במשחק המקדים. לגמרי. נכון? לגמרי. ואני חושב שכל אחד יודע שסקס הוא טוב במידה ששקעת במשחק המקדים. לגמרי. אני חושב שאותו דבר במחירה, אני חושב שבמחירה, המחירה היא תהיה טובה במידה והשקעת במשחק המקדים. אם רק הם יקחו את הנתון הזה ויבינו אותו, אז א', חיי הסקס שלהם ישתפרו, אבל ב', בטוח המחירות שלהם ישתפרו הרבה יותר. לגמרי, אני יכול גם להגיד לך, תראה, לא מזמן עשינו לקוח סמול, אחד הרשתות הגדולות שאנחנו עובדים איתם, וצפינו בווידאוים, היה איזה 7-8 וידאוים שצפינו בהם, ואחד הדברים שאתה רואה זה שפשוט... הרבה מאוד אנשים מדלגים על המשחק המקדים וישר הולכים כאילו לתכלס. לגמרי. אז אם אני עכשיו מוכר שירות מסוים ואני נפגש עם לקוח, לפעמים המשחק המקדים יהיה גם חצי שעה ואז אני אגש איתו לתכלס. ברור. או שאם אני בחנות בגדים זה יכול להיות דקה. חמש דקות. דקה, שתיים, חמש דקות. תראה, אני אגיד לך איך אני מסביר את זה היום בצורה פשוטה ללקוחות. לקח לי זמן, אתה יודע, יש דברים שאני מלמד המון זמן. יש כאלה קוראים זה המקרב, לשבור את הקרח. אני הבנתי מה אני צריך, איך אני עוד מסביר טוב לאנשי מכירות מה הם צריכים לעשות. אני אומר, תשמעי. את צריכה להבין את הסיפור, ועד שלא הבנת את הסיפור, אל תמכרי. מה הכוונה? הכוונה שהיא צריכה להבין את הסיפור, אם מישהי באה לקנות בגדים, למה הבגדים? לעצמך, לאירוע, לאירוע. של מי האירוע? אתה מארחת, אתה אורחת, מה הקרבה שלך? מה את אוהבת בדרך כלל ללבוש? עד שלי אין בראש סיפור שלם, אני לא צריך להוריד בגד אחד מהמדף. אתה יודע, גם הרבה מאוד אנשים מתאמצים כאילו לעשות את זה, כשזה אמור לבוא בצורה טבעית. נכון. אבל אתה יודע מאיפה זה מגיע? לאנשים היום יש בעיה להתעניין באנשים אחרים. אתה יודע כמה מהאנשים שצופים פה כרגע בשידור, אתמול הייתה להם שיחה של חצי שעה, בלי שום משיחות מסביב, והסתכלים לבן זוג שלהם או בת הזוג שלהם בעיניים. כמו שאנחנו עושים עכשיו. כן. ומתעניינים בהם, באמת מדברים איתם. הרוב זה תוך כדי זיבזוג טלוויזיה, זה תוך כדי שעושים עוד משהו בטלפון. אפרופו נזכרתי שאני צריך לשלוח פשוט הודעה. למה אתה צריך לשלוח הודעה? בא לי קפה. תגיד לי עוד פעם, בסוף אנשים יחשבו שאתה כאילו איזה רודן פה שמפעיל את כולם. חס וחלילה, לא... למה? לבקש קפה לא בסדר? זה בסדר גמור. הייתי פעם באיזה משרד רואי חשבון שהוא פחד מוות לבקש מהפקידה קפה. כאילו, אני חושב שזה בסדר. אם תאמת את הציפיות מההתחלה, אז אין בעיה. אני מוריד את הזבל כל מוקר. זה מה שהיה עם ג'ורג'ו סלניס, דרך אגב, שמה? ביום... בהדרכה שהייתה. ביום שלישי. כן. והוא דיבר על זה שבהתחלה אתה צריך... תיאום ציפיות. ברגע שאתה מגייס בן אדם, אז אתה צריך את התיאום ציפיות. תיאום ציפיות, חשוב מכל. דרך אגב... אנשי מכירות, צריך לעשות איתם תיאום ציפיות, הם צריכים למכור. לגמרי. אז... רוב הזמן זה לא קורה. אני, אתה יודע מה, אחד האנשי מכירות שעבדו אצלי, הוא לא מצליח לעשות מכירות. וקלטתי שהבעיה היא שהוא לא יודע לעשות משחק מקדים. הוא מדבר עליי, כן? לא. ואז אמרתי שאתה צריך, אתה צריך, שהוא צריך חצי שעה ראשונה לא לדבר בכלל על כל מה שקשור לעסק. זה מה שדרך אגב, זה מה שאלעד אמר, התחלתי לעבוד בסקסס עוד מעט כמעט, 3 שנים עברו. וכשהתחלתי למכור ייעוץ עסקי או להתעסק במחירה, אז הוא אמר לי, תשמע, 40 דקות ראשונות, אני לא רוצה שתדבר בכלל על עסקים עם הבן אדם. שזה תרגיל קשה מאוד. עכשיו, אני הצלחתי בהתחלה, החזקתי משהו כמו 20 דקות, ואז לאט לאט זה עלה, והאמת שאם אתה תיגש ישר ולעניין,
אתה לא תסגור בחיים, כי כשאנחנו מדברים על דברים אישיים של אנשים, הם צריכים להיפתח אליך, ואני צריך לקבל ממנו את כל הנתונים, והוא באמת צריך להרגיש שאני פה ואיתו, ואני ממש חבר שלו. זאת אומרת, לפני שאני, אם אני לא מרגיש שאני חבר שלו, אני לא אגש איתו לעניין. תראה, חבר שלו, אבל חשוב, זה לא בצורה מזויפת, זה בצורה אמיתית. להתעניין בבן אדם, כאילו... יש לי שאלה אליך, בא בן אדם, נגיד שאני עכשיו מעצב גרפי. סליחה, לא מעצב גרפי, בוא נלך על יועץ נדל"ן. טוב. בא אליי בן אדם, אני עכשיו... נגיד קוראים לו גרי, סתם, כאילו. בא עכשיו בן אדם, ואני מוכר דירה, אתה יודע, אני מראה לאנשים, בא בן אדם כאילו הומלס נראה, איך אני אגיד את זה? מסריח, ג'יפה, לא בא לך להתקרב אליו. אני פלח כזה ממש, כאילו, על הפנים. איך אני יכול להתחבר לבן אדם כזה? אני מוצא משהו אחד בו שעוזר לי להבין למה כדאי שאני אעזור לו. זה יכול להיות הילד החמוד שאיתו. יכול להיות שעכשיו אני מרגיש לצורך העניין שאני אומר, יא, איזה חמוד, הבן שלו מגיע לו שיהיה לו חדר חמוד. יכול להיות שאני אוהב משהו בכלב שלו, יכול להיות שאני אוהב אצלו משהו. יכול להיות שאני אגיד, בונה, תראה איך החיים מתעללו בו, מסכן, בן אדם, מגיע לו הזדמנות חדשה. אני אמצא משהו שנותן לי הצדקה למה כדאי לי לעזור לו. כי אם אני לא אמצא בעצמי את המקום למה כדאי לי לעזור לו, אתה לא תעזור. אני לא יכול למכור לו, כי אנחנו יודעים איפה מגיעה המילה מכירה, נכון? מכירה זה מגיע מהמילה היוונית סלה, זה מה שנקרא יוונית, וזה סייל, זה כאילו למכור. סלה זה לעזור, זה עד של מתן עזרה. אם אני בא בגישה של למכור ולדחוף, ואיפה נמצא כרטיס אשראי של הלקוח, אם זה ב... בג'ינס, בכיס האחורי, קדמי או אחורי, כן. בדיוק, ואם הוא הביא את הצ'קים או לא הביא את הצ'קים, ומה המשכורת שלו, או כל דבר כזה או אחר, אני בכלל לא יוכל לעזור לו. עכשיו, מה המחסום הראשון שלנו כמוכרים? זאת אומרת, מה באמת יכול לגרום לנו, לעבוד, סליחה, איזשהו מחסום? בוא נשאל אותם, מי יכול לעלות על דעתו, מה לדעתו המחסום הראשון של בן אדם למכור? למה שבן אדם בעצם לא ימכור? למה יהיה קשה לי ואני לא אוכל למכור בחיים? עכשיו, זה לא אומר שהוא לא מתחיל את המחירה. הוא מתחיל, אבל בגלל המחסום הזה, למעשה אנשים... זה יושב לו כאילו איפשהו פה. מגיעים, כן, הם לא באמת מנסים, לא באמת מנסים למכור. תראו, המחסום הראשון למחירה זה מוכר שיש לו רעיונות מקובעים, דעות קדומות. מה זה אומר? זה אומר שנגיד אני מסתכל על מישהו ואני אומר, היא אם חד הורית, גם אין לה כסף, היא בחיים לא תקנה פה ייעוץ, אין לה כסף לזה. תראה את ההומלס הזה בא לראות דירה, הוא יש לו 1.4 מיליון שקל. בוא אני אגיד לך משהו יותר מזה. תימנים? אתה יודע שיש איזושהי בדיחה כזאת של מישהו מצא ארנק של תימנים, בסדר? הוא פותח את הארנק, מוציא שטר אחד, השטר, נכון, יש דמות על השטר. הדמות של השטר עושה כאילו ככה, אתה שואל אותה מה קרה? לא, אף פעם לא ראיתי אוריון. אתה יודע, יש את ה... אף פעם לא ראיתי אוריון. זה עוד לא שמעתי. לא, אתה יודע. עכשיו, אני יכול להגיד לך שפעם אחת היה סיפור, סיפרתי את זה ברשת שמוכרת נעליים, הגיעה אמא ובת לקנות נעליים, והבת דחפה כיסא גלגלים שישבה עליו האמא. המוכרת ניגשה לבת ואומרת לה, איזה מידת? אז היא אומרת, בכלל לא באתי לקנות נעליים בשבילי, באתי לקנות בשביל האמא שלי. והאמא בכיסא גלגלים, נכה. והמוכר בכלל לא חשב שאולי בגלל שהיא נכה, היא צריכה נעליים. כאילו, היא נכה, מה היא צריכה נעליים? אבל למעשה דווקא היא קנתה 3 זוגות נעליים וקנתה מזוגות יקרות ביותר. למה? כי אצלה נעליים, רואים אותם כל היום והן גם לא מתבלות, אין לה בעיה להשקיע בזוגות הכי יקרים שיש. כי הנעליים למעלה כל היום. איך מישהו פעם אמר לי, אומר לי, תראה, אני עד שאמרת את זה, האמת שמתי לב שלאתיופים לא הייתי מתייחס שהם נכנסים לחנות, כי תמיד אמרתי, אין להם כסף. לאתיופים אפשר להגיד, בוא נעודים, עד שהם משחררים כסף, נכון, תמיד העודים בעולם העסקים. זה לא עניין של, אתה יודע מה, זה לא עניין של גיל, מגזר, זה, אתה יכול לראות את זה פשוט בלהסתכל על מישהו ולפסול אותו. מה היה לנו ברשת פשוטה. מתנות לגבר שהיה נכון, עם הילד? נכון, שהגיע איזה ילד וחשבו שהוא בא לגנוב, ובכלל הוא בא לקנות מתנה לאבא כי האמא הייתה בבית עם התינוק. ואמרו לו, ילד זה לא בשבילך, או אל תיגע בדברים, אני לא... לגמרי, אבל בוא נשאר לך עוד טעות כוזבת. חנות רהיטים, שאני בא ואני רואה שהמוכר לא קם לאנשים. אני אומר לו, תגיד למה הוא לא, אתה לא קם? הוא אומר, הוא בא לבד. אני אומר לו, נו. מה קרה לך? רהיטים קונים רק בזוג, אף אחד לא יחליט לבד. אני אומר לו, ואם הוא רווק ואומר את הדירה שלו, ואם הוא גרוש, תקשיב, אם זה אנשים, אחד הורית, מה זה שטויות האלה? אנשים מוצאים עשרות אלפי שקלים או מאות אלפי שקלים על שיווק.
נכון? מפרסמים, עושים פרסומים, עושים קמפיינים, רדיו, טלוויזיה, פייסבוק, גוגל, לא משנה מה, בן אדם כבר נכנס, בן אדם כבר פנה, וגם מה שנקרא מהווים מכשול על, אנחנו מהווים מכשול על עצמנו ולא מסוגלים למכור לבן אדם כלום. לגמרי, למה? כי יש פה בעיה של רושם ראשוני. אפרופו רושם ראשוני, אתה יודע מה הולך להיות היום בהרצאה? היום בערב, דרך אגב, יום חמישי היום, מ-4 עד 7, המסגר 18, תל אביב. מיתוג חושי. מיתוג חושי. ההרצאה הראשונה בנושא של איך בעצם לגרום לאנשים למכור יותר באמצעות שימוש בכל חמשת החושים, וזה רלוונטי גם לגרי, ואם הוא הולך מדלת לדלת, מבית לבית, וזה רלוונטי גם לעסקים גדולים שיש להם לצורך העניין מצלמות והם רואים את הלקוחות שלהם ומי נכנס ומי יוצא והתאורה ומשמעות של כל חלק וחלק הזה מרתק מאוד. כן, אני... כי תחשוב על זה, אם אני עכשיו כבן אדם כאיש מכירות, בסדר? בוא ניקח, את זה כאיש מכירות. כן. אני עכשיו איש מכירות, תגיד לי, זה חשוב איך אני הולך להיראות? חשוב מאוד. ואיזה חוש, זה חוש הראייה, נכון? נכון. אם בן אדם מסתכל עליי, סורק אותי, יש את ה-first impression. נכון. אז הוא יגיד, בוא נעשה בן אדם רציני. הדבר השני זה הריח. נכון. אם אני אבוא אחרי שלא התקלחתי, אחרי שלא שמתי בושם, אחרי שלא צחצחתי שיניים או כל דבר כזה או אחר. נשאלת סיגריה ויש לך ריח. אוי ובוא אלה, עכשיו אתה אומר שיש לי ריח. לא, בסדר. עכשיו יש עוד משהו. בסדר. חוש המגע, אתה יודע שכשאתה לוחץ לבן אדם יד, אתה מרגיש את היד שלו. עכשיו יש אנשים, אתה נוגע ביד שהם מזיעים קצת. עזוב מזיעים, יש כאלה שאתה מרגיש שהוא לא שטף ידיים הרבה. אתה יודע מה שמתי לב למי יש ידיים מגעילות? סליחה, כן, אני עושה פה אבל טיפ. לא, לא מוסכניקים, תתפלא, אלה שבאים אליך על אופנוע, שהוא נוסע על אופנוע והידיות נהיה בהם ג'יפה במהלך הזמן, מין פעם אחרונה רחץ את הידיות והוא בא ופתאום הוא לוחץ לך את היד ויש שאריות דביקות כאלה ביד. עכשיו איך אתה מרגיש? כן. עכשיו, זה, כל הדברים האלה משפיעים מאוד. זה משפיע על המחירה. ועזוב, זה התחושה הראשונה. זה לצורך העניין, אני עכשיו חיה לוקחת אותי לסיבוב בתי אבות, ואני נכנס לאוטו שלה, וחס וחלילה מאחור יהיה נגיד שערות של כלב על המושב האחורי, או יהיה ריח רע, או לא משנה מה. מכונית שטופה. נכון. אז היום אנחנו הולכים לדבר על כל הנושא של מיתוג חושי, אבל בקטע של לקחת את זה לשלב הבא. לא רק באסתטיקה וניקיון. אלא איך בעצם לשדר מסר הרבה יותר חשוב, אבל זה, נשאיר את זה להרצאה, למה נשאיר את זה להרצאה? מי שירצה שיבוא, לענייננו. אז דיברנו, המכשול הראשון שלנו, כן. זה בסופו של דבר זה שיש לנו דעות קדומות, או דעות קדומות, זה אנחנו. יש לנו נטייה לפסול, אתה יודע, הפחד מדחייה הוא אחד הפחדים הגדולים ביותר, ולמעשה מה קורה? בן אדם שנדחה, שלא הצליח בכמה פעמים, מה הוא מנסה לעשות? הוא מנסה בעצם לפסול מראש לפני שיפסלו אותו. הוא יודע שהוא לא הצליח למכור פעם למישהו, אז בשביל לא להגיד שהוא נכשל... אנחנו תמיד מסבירים למה זה קרה. בדיוק, אז הוא אומר, הוא לא רציני, הוא לא יקנה, כי הוא בעצם פוסל אותו עוד הרבה לפני. זה אחד הדברים שמאוד מאוד מאוד חשובים שכולם יבינו, בסדר? אין לידים שהם לא טובים, אין אנשים שהם לא רציניים, אין אנשים שצריכים לחשוב על זה, אין אנשים שהם לא רציניים והם אף פעם לא יקנו, אין פשוט דבר כזה. אם אתה רוצה לשאול את עצמך, למה המכירה הזאת לא הסתיימה בחתימה, זה אך ורק אנחנו. לגמרי, האמת שאתה יודע, יש אנשים שעם הזמן מפתחים לעצמם כל מיני נתונים כוזבים, כמו אם הוא כבר בטלפון שואל אותי כמה זה עולה, זה בן אדם לא רציני. אתה מכיר את אלה שיש להם כללי אצבע כאלה? אם הוא מגיע עם כמה אנשים ביחד, אז הוא לא יקנה, או כל מיני כאלה. תיפתחו מהדברים האלה. כל מכירה צריכה להיות בנקודת זמן חדשה. ואתה חייב להיות בטוח שאתה יכול למכור לכל אחד בכל עת. לגמרי. כל אחד יכול להיות לקוח שלך. כי אם זה לא יעבוד, או זאת לא תהיה הגישה, אנחנו, יהיה לנו מאוד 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 קשה למכור. נכון. עכשיו, מה יכול לחסום את הקונה, דרך אגב? מה המחסום הראשון של בן אדם שאני בא, מה שנקרא, דפקתי לך בדלת, נכנסתי פנימה, אמרתי לך, מה ענייני? אם לצורך העניין, אני לא מצליח לעשות עליך את הרושם הנכון, ואתה לא מצליח להתחבר אליי, בסופו של דבר לא תהיה קנייה, ולא משנה מה המוצר. כן, אבל... לא משנה כאילו... כמה הוא טוב. אז יש, הרי אנשים לא אוהבים אנשי מחירות, נכון? נכון. יש אנשים שאפילו, זה דרך אגב, זה משהו משוגע. יש אנשים שממש מתביישים, ולא שמים את על הכרטיס ביקור שלהם... איש מחירות. איש מחירות. למה? הם מעדיפים לקרוא לעצמם יועצים, או
אנשי שירות, או אני לא יודע, יש כאילו כל מיני... יועץ שיווקי, כן. כן, המון תארים כאלה, אבל איש מחירות כאילו יצא שם רע לאנשי מחירות. כאילו אנחנו באים למכור, אנחנו באים לעבוד על אנשים, אנחנו באים, כי זה אנשים לא מקצוענים. כמה פעם עבדו עליך במחירה? כמה פעם מכרו לך משהו שלא היית צריך? כמה פעם סיפרו לך שזה יעשה משהו וזה לא עשה את זה? חבל על הזמן. ים זמן. אנחנו... ים זמן. אנחנו כאילו הרבה מאוד פעמים קיבלנו שירות לא טוב, כי זה ממש שירות לא טוב, ואני רואה מחירה כשירות. נכון. כי אני בסוף, אתה יודע, הולך לעזור לאנשים, ואני צריך להתאים להם בדיוק את מה שהם צריכים. ואם מישהו, כל מה שמעניין אותו זה למכור לי, ולמכור לי משהו שאולי אפילו אני לא צריך, אז בסוף יהיה לי משהו שהוא לא בסדר. כמה פעמים התקשרו אלינו ואמרנו, לא, לא, לא צריך, הבנתי שאתה איש מחירות, אתה לא תעשה עליי את העולם. לא, אנשים בכלל לא אוהבים אנשי מחירות. יש את האלה שאומרים, עזוב, אל תראי לי בגדים עכשיו לזה, אני יודע שאתה עובד על עמלות וזה, אז תן לי להסתכל על זה לבד. כמה פעמים קורה לך, אתה יודע, אתן לך דוגמה, אבל מאיפה זה מגיע, שאני נגיד מגיע למסעדה, מישהו מציע לי, אפשר להציע לך את היינות שלו, אני אומר לו, לא, תודה, אני לא שותה אלכוהול, הוא אומר, אבל יש מבצע עכשיו ממש מעולה, היא שני יינות, אני אומר לו, תגיד, אתה שמעת שאני אומר שאני לא שותה אלכוהול? לא מקשיבים. הוא לא מקשיב בכלל. אתה יודע, מהצד השני, אני חייב לספר לך, יש לי ליד הבית של AMPM, והלכתי לקנות כמה דברים, ואז יש איזה קרקרים כאלה שאני אוהב עם צ'דר בפנים, אתה מכיר אותם? לא. חולה על זה. אז לקחתי כאילו קרקר אחד, והיא אומרת לי, תשמע, יש עכשיו מבצע 3-10, אמרתי לה, האמת, בא לי רק כאילו משהו אחד, לא בא לי על המבצע הזה. היא אומרת לי, אבל אני לא מקבל את בונוס אם אתה לא קונה. והיא אמרה לי את זה בפנים. וברגע שהיא אמרה לי את זה, לא יודע למה, הרגשתי איזשהו צורך לפרגן לה, ואמרתי, יאללה. אתה יודע איזה קטע, כשאמרת את זה גם אני. באותו רגע הייתי קונה ממנה. לגמרי. כי היא מספיק כנה. היא מספיק כנה, היא אמיתית. והיא רוצה למכור. כבר לקחתי את זה, זה משהו שאני צריך, זה לא? כן. שבאתי לקחתי המון דברים, ואז היא מציעה לי את מה שיש בצד. כבר לקחתי את זה. ואז היא אומרת, טוב, תשמע, אם אתה לא לוקח זה, אני לא מקבל את הבונוס שלי. כן. זה היה כל כך אמיתי. תשמע, קרה פעמים. והיא לא התביישה למכור. זה הקטע, גם אם זה מדובר בעשרה שקלים. פאק איט, אנשים כל הזמן יש להם כאילו, מרוב זה שהם חושבים שאנשים לא אוהבים את שם מחירות, הם מתביישים למכור, הם מתביישים להגיד אני מוכר, הם מתביישים להגיד כמה כסף הם עושים. ובגלל זה, אחרי זה, אתה יודע, יש את האנשים שאתה שואל אותם טוב, איך הלך היום כאילו מבחינת מחירות? אז אתה אומר, לא, תשמע, היה לי כמה פרזנטציות מאוד טובות, והראיתי לכמה אנשים, ויצרתי איתם קשר, אתה יודע, המון כאילו כאלה סיפורים. מה שאנשים לא מבינים, שיש את המחירה מחולקת בעצם לשלושה חלקים, אפשר להגיד. יש את הפתיחה, שהיום אנחנו מדברים על הפתיחה, ומה הבסיס בכלל הפתיחה. יש את המחירה עצמה, שזה הפרזנטציה והשאלת שאלות, וההתאמה של המוצר, ויש סגירה, שזה הדבר שונה לגמרי. זאת אומרת, יש אנשים שיכולים למכור, והכל טוב יפה, אבל כשמגיע לשלב שנהיה קצת לא נעים, אתה מכיר את השלב הזה, שאתה פתאום צריך להציג את המחיר, ופתאום אתה צריך אולי... טיפה לקחת כן. אחריות על הלקוח ולעשות את זה, ושם רוב האנשים נעלמים, וזה הזמן לספר זה שאנחנו בונים מוצר חדש של טיפול בהתנגדויות, הולך להיות לפי דעתי מעל 50, קרוב ל-100 אפילו, טיפולים שונים של התנגדויות. כבר עברנו את ה-30, נכון? כבר יש 31, אם אני לא טועה. המצגת, מה שנקרא בדרך, זה הולך להיות מוצר מטורף, וזה ממש מדבר על הסוף. על המחירה עצמה, על הסגירה עצמה. שגילינו שזה נקודה חלשה, אף על פי שאנחנו אומרים שהנקודה הכי חשובה להתמקד במחירה היא דווקא מה שאנחנו מדברים עכשיו. זה דווקא בהתחלה. בדיוק. כי אם אני לא אתחבר ללקוח בהתחלה ואני לא אעשה עליו את הרושם הנכון, לא משנה כמה אני אנסה לסגור אותו, זה לא יעבוד. הטעות היא, תראה, בתור איש מחירות טוב, החוכמה היא איך לדעת לסגור, אבל איש מחירות טוב, הסגירה הופכת להיות הרבה יותר קלה אם עשית עבודה טובה בהתחלה. רוב האנשים חושבים שלא סוגרים איתם בגלל הסוף, אבל בעצם מההתחלה הם לא עשו עבודה טובה. אתה יודע מה הכי כיף? ודיברתי עם החברים בשבוע שעבר על שיווק בפייסבוק, ועל, אתה יודע, כמה חשוב לתקשר עם העולם, וכמה אנשים מתחילים להכיר אותך, ואיך אתה נהיה בעצם כוכב רשת. וסיפרתי להם על זה גם שהיה לי איזושהי פגישת מחירה, שאתה יודע, באתי, רציתי להציג את עצמי. זה חלק מהעניין, והבן אדם אומר לי, עזוב, אתה לא צריך, אני מכיר אותך מהפייסבוק. עכשיו, זה בן אדם שאתה יודע שברגע שהוא בא ואומר לך את זה, ועשית עליו כבר את הרושם לפני, אתה יודע, לפני שהוא בכלל פגש אותך, כן. זה כמו כבוד לפגוש אותך, זה א', אנשים ממש מרגישים כאילו, וואו, אני
כי אתה מפורסם. אתה... ממש כיף להיפגש איתך, זה אחד ושתיים, הוא בא כבר סגור מהבית. כן. זאת אומרת, זה... אתה רק צריך כאילו... זה הרצף למעשה, מה שאנחנו קוראים לו PR, מרקטינג וסיילס. שצריך יחסי ציבור, אתה עושה לעצמך יחסי ציבור ברשת. לגמרי. המרקטינג זה להציע לו את הפגישה, והסיילס זה לסגור את הפגישה. לגמרי. איזה יום נעשה על זה איזשהו וובינר. תראה, מה אתה עושה שאתה מגיע לעסק? נגיד עכשיו הגעת לביקור בבית עסק כלשהו, מה אתה עושה? נכנס פנימה, מסתכל על המקום. כן. בא אומר, מה העניינים? באתי לפגישה, איפה ציון? בא להכיר את ציון. יפה. אני קודם כל מבקש לעשות סיבוב. לראות המקום. כן, אני עושה סיבוב. זה הדבר הראשון שאני עושה. ברור. סיבוב, עכשיו קפה. נכון, מציעים קפה. נכון. אומר לו, בוא נכין ביחד. הולך איתו ביחד. אתה יודע כמה דברים אתה קולה תוך כדי? אם אנחנו שותים אותו קפה, זה כבר עושה תחושה טובה. מי מכין את הקפה? הוא מכין את הקפה, הוא מבקש ממישהו להכין את הקפה, איך נראית הקבלה בינתיים? פתאום מספר לך, אתה רואה את התעודה הזאת, את הגביע הזה, פה עשיתי ככה. תשקיעו במשחק המקדים. זה בעצם המסר העיקרי שרצינו להעביר היום. תשקיעו במשחק המקדים, והסגירה תהיה הרבה הרבה יותר קלה. עכשיו תגיד לי, יש חוקים במתי אני מציג את עצמי, איך להציג את עצמי? קודם כל... אני אומר אל תחפור, אבל כן תכין לעצמך איזשהו פרזנטציה, ואני חושב שזו נקודה מאוד חשובה, כי אף פעם לא דיברנו על זה, אפילו בסדנאות. אף פעם. אני יכול להגיד לך שאחד הדברים שאני עושה, גם עשיתי את זה איתך וגם אני עושה את זה פה עם כל איש מחירות, אנחנו בונים בעצם את ההצגה העצמית. זאת אומרת, יצא לי פה לשבת, לא משנה עם מי, מישהו שהוא עושה את זה שנים רבות, ובמשך שעתיים ריאנתי אותו על כל החיים שלו. כל מה שהוא עושה בחיים. מישהו היה ילד, הקשיים שלו בילדות, מה קרה עם אבא שלו, מה קרה עם אמא שלו, מה הוא למד, מאיזה עבודה זרקו אותו, מאיזה עבודה גייסו אותו, איפה הוא התקדם, ואז תמצאתי את זה לשתי דקות, גג, שתי דקות. מה, אם הייתי אלוף ישראל בג'ודו, אני אגיד את זה בשיחת מכירה? לא, אני אגיד את זה רק, תקשיב. מה כדאי לבחור ולספר? אני אגיד את זה רק אם זה תורם, רק אם זה תורם, למיצוב שאתה רוצה לעשות כשאתה מציג את עצמך. יש משמעות מאוד מאוד חשובה, יש הבדל בין נאום מעלית, שזה 10 שניות, לבין זה שבן אדם מגיע לפגישה והוא רוצה לדעת מי אתה, הוא רוצה לדעת מי החברה. אז מה כדאי לספר, מה לא כדאי לספר? כל דבר שיכול לתרום, כל דבר שיכול לתרום לתדמין. אם לצורך העניין אתה יועץ עסקי ואתה רוצה לספר שגם אתה עברת קשיים, אז אתה תספר על זה שכמעט פשט את הרגל ואיך הצלחת אחרי זה לצאת מזה, ואתה בעצם מעורר השראה שאפשר לעשות את זה. אם עכשיו בדרך אני אספר לך שהתחרתי במאסטר שף עונה שנייה והדיחו אותי בתוכנית הרביעית, what the fuck, מה, את מי זה מעניין, איך זה עוזר לך? אתה חייב לבנות... לא, כאילו, אתה יודע, מכירים אותי. כן, אולי נראה לך מוכר, הייתי באוצדי גוצדי עונה שלישית. אתה יודע כמה אנשים אומרים לי, בוא נה, יש לי כאילו תווי פנים כביכול מוכרות. שיטור חוקר, כן. שיטור חוקר. הרבה אנשים שואלים אותי, בוא נה, אתה מוכר לי, מאיפה אני מכיר אותך? אני אומר לו, תשמע, אין לי מושג. אין לי מושג. מה אינטרטנט? מה אינטרטנט? אתה רואה את הטיפים שלי, נכון? מדי פעם. בוא נה, כמה אהבה אנחנו מקבלים, זה חשוב להגיד קודם כל תודה לכולם. תודה לכם. אנחנו מקבלים המון אהבה. שבזכותם אנחנו מקבלים את האנרגיה להמשיך ולעשות כאלה. לגמרי. אז תודה. ככה מה שנקרא מחמם את הלב. אז כל אחד פה לצורך העניין, אם לצורך העניין ניקח את גרי כדוגמה, ונגיד שהוא היה, סתם אני אומר, שחקן בכדורגל, בליגה מסוימת, והוא הצליח, והוא נפצע בשלב מסוים, והוא מאוד חשוב לו, אומר, תראה, אני אוהב להפקיע שערים, אני לא אוהב לשחק סתם. ושיחקתי והייתי בליגה מקצועית ונפצעתי ומאז פרשתי, אבל מאז אני מחפש מקצועות שאני יכול, איך אומרים, לעבוד עם יעדים ומטרות. כשאני מקבל דירה מבחינתי זה כמו שער שצריך לכבוש. עכשיו, זה הגיוני לי בשיחה. אם הוא עכשיו סתם רוצה לספר לי, כן, הייתי פעם בליגה ג' הפועל קטקטי נס ציונה בחיית רבה. הפועל ירש רש. עכשיו אנחנו חייבים לראות איך אתה באמת, וזה אולי טיפ, אתם יודעים מה, אני רוצה שכל אחד מכם, ואני אספר לכם מה אני עושה, אני לוקח בעצם ואני נותן לבן אדם לספר לי את ההיסטוריה של החיים שלו, וזה משהו שכל אחד מכאן צריך לעשות, רצו איפה לעשות את זה עם מישהו אחר, כי אז אתה באמת מספר לפרטי פרטים והוא גם מראיין אותך, אתה פתאום רואה מה מעניין אותו, מה לא מעניין אותו. לי היה מישהו שדיברתי איתו, ולא משנה שהיום הוא כבר מבוגר ויש לו ילדים, הוא סיפר לי אבא שלו לא היה בשביל ללמד אותו איך להתגלח. אוקיי. והוא היה צריך ללמוד להתגלח לבד.
והוא פשוט ניסה עד שהוא מצא את הדרך הנכונה. ואמרתי לו, תשמע, זה סיפור מאוד יפה ללמד שגם היום אתה כל הזמן מחפש דרכים חדשות איך לעשות דברים נכון יותר. מדהים. ואתה בן אדם שכל הזמן מגיל קטן, מאז שאבא שלך עשה ככה וככה, ולמדת איך להתגלח לבד, ונחתכת ועשית ולא היה לך אחים גדולים, ועשית את זה לבד, עד היום אתה מנסה דברים לבד כדי למצוא איך לעשות דברים טוב יותר. ומיד אתה אומר, בוא נה, אני רוצה להיות חבר של הבן אדם הזה. וזה לא המצאה, אוי ואבוי, אסור להמציא, אסור לשקר. אבל מה נראה לך, שכשאני מציג את עצמי בדקה, שאני מרצה כל פעם לפני קהל, אני מספר את כל ההיסטוריה שלי? מה, אני מספר להם על הקרבות ג'ודו שהפסדתי, על זה שהייתי אלוף ישראל, הרוב לא יודעים בכלל. על, אתה יודע מה, אני, חלק יודעים, חלק לא, הייתי דוגמן. פעם הייתי דוגמן, ופעם הייתי יפה הרי. תודה, תמשיך. עכשיו, הייתי ממש דוגמן באיטליה, מאוד מצליח בתצוגות אופנה. What the fuck, מה זה קשור? זה להפך, זה מוריד את המיצוב שלי. יש לך שם. כשהוא בא להרצאה, אומרים, מה, ספר לנו עצמך, אני הייתי איש עסקים, ואז טסתי באמצע לדגמן באיטליה, עשיתי תצוגות פה, שם, עשיתי קרחנות, חזרתי לארץ, אחרי זה טסתי עוד פעם לדגמן, עשיתי גם לזה, מה זה מעניין? תספרו דברים שהם רלוונטיים, אבל איך מגיעים למה רלוונטי ומה לא? איך בדיוק, בוא נוריד את זה לרמה המעשית שהחברים שצופים בנו עכשיו יכולים מה שנקרא ליישם עכשיו. קחו כללים, תרשמו את כל החיים שלכם, כמו טיימליין, נכון? בפייסבוק יש טיימליין? בפייסבוק יש טיימליין. יפה, קחו ותרשמו את כל הטיימליין, את כל ההיסטוריה של מה עשיתם בחיים לפרטי פרטים. ואחר כך תחשבו איך אתם שוזרים איזה סיפור הגיוני. זאת אומרת, לעשות איזשהו רצף הגיוני של דברים שהם, מה שנקרא, אחד קשור בשני. נכון. ושזה מוביל בעצם ל... שיש לוגיקה. בסוף. שזה שהוא לא התגלח בגיל קטן והוא למד איך להתגלח, זה עזר לו אחר כך להתקבל לחברה מסוימת. ואיך זה בעצם גיבש אותו כבן אדם, ואיך זה יצר אותו. אני מתחיל את הסיפור שלי בגיל 16 וחצי, שאני אומר שעזבתי בית ספר, ובגיל 17 פתחתי עסק הראשון. אני לא מספר להם שבהם צבעתי טכנאי כבלים באות. היה לי יומיים כאלה. באמת? אתה ידעת את זה? אתה רואה? כל פעם אני לומד משהו חדש. לומדים הרבה בתוכניות האלה. ועבדתי גם בשיפוצים בסנפלינג. זה אתה יודע? זה שמעתי. ועברתי הרבה עבודות. איך זה רלוונטי? זה לא, מה אני אתחיל לספר את כל ההיסטוריה, אבל אני אומר לא, הנה נקודות ציון חשובות. מפה לפה, מפה לפה, מפה לפה. ואתה רואה מה מעניין אנשים ומה לא מעניין אנשים, ולמה הם מתייחסים ולמה הם לא מתייחסים. ולאט לאט אתה משפר ובונה את הסיפור שלך. עכשיו, כשאני אומר אתה בונה את הסיפור שלך, אל תמציא. ספר את הסיפור האמיתי של החיים שלך. אבל אחד זה אל תחפור, בוא נגיד הסיפור צריך להיות בין דקה לשתיים, לא יותר. תגיד לי דברים שליליים על עצמך, כדאי לספר? תראה, אם זה שלילי שיש לו תרומה, נגיד אם עצרו אותי על 180 כמש, ואין איזה תרומה לסיפור, אז אני לא אספר את זה. אבל אם אני אגיד, שמע, אני אוהב לעשות הכל מהר בחיים, ולפעמים זה גם עולה לי ביוקר, אבל אני עדיין עושה, כי פעם אפילו תפסו אותי על 180 כמה, זה היה אפילו בעיתון. אני מאוד מצטער שעשיתי את זה מאז אני לא נוסע מהר בארץ, אבל אני בן אדם שהכל אני אוהב לעשות מהר בחיים, וזה תורם לי לסיפור, אני אספר את זה. אם זה סתם, אני אומר, אולי אתם מכירים אותי מהכתבה שעשו אותי, תפסו על 220 כמה באיילון, הייתי בפה יומיים. היית אתה, דרך אגב, על זה רץ עכשיו בפייסבוק? 508? אני פרסמתי את זה ראשון. באמת? זה אמא של חבר שלי. באמת? כן. אבל לא, אבל זה לא אמיתי. זה לא אמיתי, זה טעות כתיב. מישהו שם טעה בהקלדה. או טעות כתיב או טעות, אתה יודע, במצלמה. מה שהיא תעשה. אז אני הייתי, אם תסתכל, אני הייתי הראשון לשתף את זה, כי זה מישהו שהוא שיתף בחבר'ה, בין החבר'ה, הוא כתב, תראו, אמא שלי טייסת. ואז אני ישר שיתפתי, ואז התחיל לשאול אותי אם לשתף, ואז אחרי זה הוא העלה את הדוח עוד פעם, והתחיל למחוק את כל הדברים, אבל כבר אני שיתפתי את זה, אז זה הפך להיות ויראלי, ואתמול זה היה בצינור, אתמול, שלשום. בואנה, אנחנו גורמים לדברים להיות בטלוויזיה, או לאנשים להיות בטלוויזיה, כן. כל הכבוד לנו, כל הכבוד. אז לצורך העניין, תבנו את הסיפור שלכם, תראו באמת מה תורם לכם בכדי לבנות את הסיפור שלכם בצורה נכונה, ותתרגלו אותו, תראו אם זה מעניין או לא. אוקיי. אז באתי עכשיו לפגישה, אני מה שנקרא עומר שלום. קודם כל אני מציג את עצמי, קודם כל אני בונה את הקשר, מה עושים בעצם? בעצם מכירה מחולקת לשישה שלבים. כן. יש לך את השלב הראשון שזה קודם כל האקט 1, לראות שבכלל אני מוצא חן בעיניי מי שיושב מולי, שאני רוצה לבנות איתו איזשהו אמון. הבסיס עצמו זה שאני רוצה לעזור לבן אדם, רוצה לעזור לבן אדם, מאמין במוצר שאני יש לי את ההתכוונות, מה שאני בדיוק.
השלב השני זה שלב שבו בעצם אני עכשיו רוצה למכור את עצמי, ואני בונה איתך את האמון. איך אני בונה את האמון הזה? בזה שאני שואל אותך שאלות, בזה שאני מספר על עצמי, ואני עושה את זה במינון נכון, ובאמת אנחנו נפתחים. זה כיף גם בדיוק שזה קורה באופן טבעי, שזה לא מלכותי כזה, לגמרי. טוב, אני מציג את עצמי עכשיו, עכשיו אתה תציג את עצמך. נכון מאוד. זה מאוד כזה רציני כזה, אתה יודע, נכון. רשמי. ואחרי זה אתה צריך לתאר את החברה. אספר לך, תגיד, סקסס, איך אתה מכיר אותנו? מאיפה אתה מכיר? איך הגעת? אתה מכיר את רימקס? אתה יודע מה ההבדל ברימקס? בוא נסביר לך על השיטת העבודה בכמה מילים. לא לחפור, לא לצפר חצי שעה. שמעת שקוראים לי חיה רמתי ואני הסנדקית של בתי העבודה? לגמרי. ואז אני בא ואני נותן בכמה מילים, כן, אנחנו עושים זה כבר 22 שנה, אנחנו ככה, פה, פה ופה ופה, ואז אני בעצם מתעניין בצד השני. אז אחר כך שעשיתי את זה, אני מדבר על המוצר. אספר לך מה המוצר שלי. אוקיי. ויש ממש דרכים איך לעשות את זה. אבל מה זה מספר על המוצר? אני צריך קודם להבין איזה מוצר הוא צריך. ברור, אני מדלג פה על שלבים של שעתיים, כן? זה יכול להיות במחירה מסוימת רבע שעה, לפעמים זה יכול להיות שעתיים, אבל אני מספר רק בבלוקים, מה הבלוקים בנויים, ואחר כך אני בא מספר על המוצר, אחרי המוצר אני אדבר על המחיר, ואני יוזם את המחיר, ובסוף כמובן אני סגור את העניין. אנחנו צריכים, איך אומרים, תכלס. אז אם אנחנו באים ועכשיו מדברים על השלב הראשון, השלב הראשון, ובעצם זה המסר שאני רוצה שהם ייצאו ממנו היום, תשקיעו במשחק המקדים אחרת הסקס על הפנים, ואם אתם לא בונים את הסיפור שלכם כמו שצריך ולא מתכננים מראש, לא טוב. כאילו כל אחד מהם צריך איכשהו למצוא איך לספר את הסיפור על עצמו, איך להגדיר את זה בצורה נכונה, ומה בעצם מתקשר לאנשים. כן, כי זה מדהים, אתה יודע, כשאנחנו שומעים מקלטות של אנשים, אנחנו כבר בעשר דקות הראשונות של השיחה יודעים איפה הוא נכשל, ולמה המחירה עצמה לא יצאה לפועל. האמת שאם אתה תסתכל, כל מרצה שמכבד את עצמו באינטרנט או בכל הרצאה, הוא מתחיל והוא נותן ספיץ' על עצמו. קודם כל אני רוצה לדעת למה בכלל צריך להקשיב לו. אתה בא למכור לי, תספר לי למה צריך לקנות ממך. מי אתה בכלל? למה אתה? מה אתה יותר טוב מאחרים? מה, אתה לא מכיר אותי מהפייסבוק? בדיוק. אז אל תגיד אני יותר טוב. תן לו להבין שאתה יותר טוב. אתה צריך להסביר לו איך זה עובד. ולמעשה כל הרעיון הוא בעצם שאנחנו צריכים לבנות את התדמית שלנו מול הלקוחות, לבנות את זה בצורה נכונה, ואם נעשה את זה בצורה טובה ונדע לבנות את הסיפור נכון, נדע לבנות את הקשר האישי נכון, נתעניין בכנות, זה יעבוד טוב. ואני רוצה לסיים עם איזשהו תרגיל שאני רוצה לתת לאנשים, ומעניין אותי לקבל פידבק מי עשה את זה, כי אתה יודע, מקצוענים אמיתיים, כן, זה כאלה שהולכים ועובדים בשביל להצליח, כמו אנשים כמו גרי לדוגמה. אתה יודע שהוא לומד והוא עוקב והוא מסתכל. אתה יודע שגרי, נותן לך אנקדוטה, הייתי בחול והתכתבנו והיה שבת, הוא אומר לי תשמע, רק יום ראשון נפגוש את אריה להתחיל, תן לי משהו בינתיים לעשות. אמרתי, הולך לפייסבוק, תצפה בסרטונים, יש מעל 300 סרטונים בפייסבוק שלנו. והוא אמר לי, בסדר, אני הולך, ויש הרבה אנשים שגידו לך, בסדר, אני הולך, והם לא הולכים, ופתאום התחלתי לראות כל כמה דקות לייק על סרטון אחר, והוא ממש הלך וצפה, ואין לי ספק שהבן אדם הזה יהיה הצלחה. ואני אומר לך. דרך אגב, הוא היה עד לפני יומיים או שלושה, מספר אחד במחירות בעמלות ברימקס. מדהים. בתוך אלף האיש. מדהים. למה? כי אם אתה בא ואתה משקיע בעצמך, אתה תצליח. אם אין לך פתאום זמן להיות יותר טוב, אתה תלך אחורה. אז מה שאני רוצה זה לתת תרגיל. ומעניין אותי באמת מי ילך ויעשה אותו. זה תרגיל שאני מסביר כל פעם בסדנת מחירות, ואנשים לא מבינים אותו. מתי פעם?